נכבד, קודם כל הרשו לי להציג את עצמי, שמי דני ויינר, אני עומד בראש הנציגות הישראלית של הקרן הבינלאומית על שם רות ולנברג, ואני מודה לכולכם על השתתפותכם בטקס, בטקס הזה, ומברך אתכם בשם יושב ראש קרן ולנברג, מר אדוארדו אדריקיאן, שנמצא בחו"ל ומסר את ברכותיו, בשם מייסד הקרן, מר ברוך טננבאום, שהפתיע אותנו נחת במיוחד לפני שעה קלה ונוכח פה בגולה הצימבליסטה. Special thanks go to the distinguished members of the diplomatic corps from so many countries. You really honor us with, with your presence. תודה גם לדיפלומטים שלא יכלו להגיע בשביל מחויבויות קודמות, ביניהם כבוד השגריר של ארה״ב, מר דן שפירו, אשר ביקש מאיתנו לשלוח את ברכותיו לחתני הפרס, אקריא בקצרה מכתב מלשכתו. Please be advised that the U.S. Ambassador Daniel Shapiro is in receipt of your kind invitation to attend the Bath ceremony on December 6th. Unfortunately, due to prior commitments on that day, the ambassador must regret he will not be able to attend. He would like to convey his best wishes to all the medal recipients on this special occasion. תודה מאוד מיוחדת לשגרירות שוודיה ולעומדת בראשה, כבוד השגרירה אלינור אמרשולד, וצוותה המסור, אשר נענו מיד לשתף פעולה עם קרן ולנברג בארגון האירוע המרגש הזה. ברוכים הבאים לטקס הענקת מדליית המאה על שם ראול ולנברג לשנת 2012 לפרופסור חיים אבני מהאוניברסיטה העברית, לפרופסור דינה פרט מאוניברסיטת תל אביב, למר מקס קרומברג ולעיר אילת המיוצגת כאן על ידי שניים מבניה, כבוד ראש העיר מר מאיר הלוי וקונסול הכבוד בדימוס של שוודיה מר ג'קי ריגן. כמדי שנה קרן ולנברג מעניקה מדליות על שמו של הדיפלומט השוודי שהציל רבבות מיהודי הונגריה לאנשים וארגונים אשר הקדישו את פועלם לקידום זכויות האדם ולחקר וללימוד השואה וגיבוריה. אנחנו מדברים על אותם נשים וגברים שחרפו את נפשם למען הצלת קורבנות הרדיפה וההשמדה הנאצית. היום אבל לטקס הזה יש משמעות סמלית מיוחדת כי עומד בסימן 100 שנה להולדתו של ראול ולנברג, המציל והקורבן. כאמור, בתושייתו ובאומץ ליבו הוא הצליח להציל רבים מיהודי הונגריה, למרבה הצער, הוא בעצמו נפל קורבן למשטר הסטליניסטי, ועד עצם היום הזה אין ידיעה ודאית לגבי גורלו. קרן ולנברג פועלת זה שנים רבות בתחום המחקר והחינוך, במטרה להנחיל את מורשתו של ולנברג ושל מצילים אחרים. במיוחד בקרב הדורות הצעירים. בארץ, לדוגמה, אנחנו מקיימים מפעל חינוכי רחב היקף שבזכותו אלפי תלמידים מחטיבות הביניים ומבתי ספר תיכון נחשפים לאיש הנפלא הזה ולפועלו. כמו כן, אנחנו פועלים ללא לאות למען ראול ולנברג הקורבן. הכרזנו על פרס כספי לכל גורם שיוכל לתת מידע שניתן יהיה ליישש באמצעים מדעיים על אודות גורלו. אנחנו נתחיל את הטקס היום בהקרנת סרט דוקומנטרי מאוד קצר על האיש, האיש הנפלא הזה, המיוחד הזה, ולאחר מכן יישאו דברים כבוד השגרירה הגברת אמרשולד, דוקטור יואב טננבאום, סגן נשיא הקרן הבינלאומית על שם ראול ולנברג, ובסיום הנאומים הקצרים שלהם אנחנו נעבור להענקת המדליות, ובאמצע אנחנו גם נתענג עם שירתה של הגברת שולי נתן. תודה רבה על השתתפותכם. אני מתכבד עכשיו להזמין את כבוד השגרירה, הגברת אלינור אמרשולד, לשאת דברים. תודה רבה. שלום, ערב טוב. Dear survivors of the Holocaust, excellencies, dear recipients of today's medal, ladies and gentlemen, it's an honor for me to be here tonight in an event organized by the International Raoul Wallenberg Foundation in cooperation with us at the Swedish Embassy. And as we near the end of 2012, we near the end of a year, a full year,
of commemorating and celebrating the life and the legacy of Dal Wallenberg. This centenary year since the birth of Dal Wallenberg has been a global effort for Sweden, one in which my government has been committed to shedding light on the historic deeds of this young Swedish diplomat who saved so many. In many places across the globe, we have organized events jointly together with Israel, with Hungary and the US, and we've had the privilege of working closely with many Israeli partners on the centenary commemorations here. I find it very fitting that this important event at the end of the centenary year takes place in the same hall where the commemorative efforts began in January. Then we met for another event, another prize ceremony, in the name of Dal Wallenberg and under the auspices of one of tonight's male recipients, Professor Borat. Since then, numerous activities have taken place here honoring Dal Wallenberg, from the academic symposium at the Yad Vashem in June, the dignified official ceremony at the Knesset in July, but also in many other places, such as the individual school in Kiryat Gat, whose students set up a play about Dal Wallenberg and what he meant to them. For Sweden, it was also very important that the international exhibition that was produced for this year also came to Israel, home to so many of those who Dal Wallenberg saved. From the end of August and several weeks into September, the exhibition, which is called To Me There's No Other Choice, a quote from Wallenberg himself, was shown at Beit Bialik here in Tel Aviv. And the hundreds of visitors, literally from Haifa to the Negev, who came to visit the exhibition, were testimony to the importance of what Dal Wallenberg did and what his legacy urges us to do. The guest book from that exhibition tells us so many stories. That of the man who, as a child, was pulled suddenly out of the death march, saved by Wallenberg, although he wasn't Swedish and his family was not, and they had no papers. Or the 11-year-old girl who was saved in a Swedish safe house by Wallenberg, and because of that, was here to sign my guest book. And many others. I think throughout the year, what has perhaps been most moving has been to meet and hear from the people, the individuals, the families who were touched by Wallenberg. This has been also a year of reflection on the horrors of the Holocaust, on what one man, Wallenberg, could do, given courage and determination, on what we should learn from that. The Swedish government made the Wallenberg year a priority worldwide. We did so based on pride of Wallenberg and his team, but also with self-criticism. Shame that not more was done early on to find out what happened to him. But the file isn't closed. As long as there's no full clarity regarding Dal Wallenberg's fate, the Swedish government will remain strongly engaged by keeping the matter high on our political agenda and by continuing our support to not least the independent researchers in their important endeavors to find clarity. It's also been a year in which we have reaffirmed our commitment and our duty to fight today's anti-Semitism and today's intolerance. That such acts persist, including in Sweden, is intolerable, and it strengthens our resolve to act. This has also been a year of building for the future. As the Swedish Minister for Integration said at the Yad Vashem Symposium in June, even if it's hard, we must find the words to keep on telling the story
and to make history part of today. Those who will be receiving the medal instituted by the International Royal Welbeck Foundation today, you have all already played an important role in promoting learning from the Holocaust. Several of you have played a particular role in teaching the young about the Holocaust and about the role that Ralph Wallenberg played. So today, I want to join the rest of this auditorium in paying tribute to your work, in honor of the legacy of Ralph Wallenberg, and in honor of that learning. It's certainly a legacy which will continue to be an important part of the relationship between Sweden and Israel, not only as a part of a joint history, but also as a part of a joint future. I'd like to end by thanking all of those who have cooperated with us, including the International Royal Wallenberg Foundation, muchísimas gracias, throughout the Wallenberg year, in making this example of a historic legacy a reality to so many people here in Israel. And in the spirit of today's event, also say how much we look forward to continuing that work. Because I think, although this has been a centenary year, learning from the Holocaust and learning from what Ralph Wallenberg taught us about what courage can mean is something that we need to be reminded of constantly, and that we will certainly continue to engage in, not least in our contacts with schools and other young people in Israel and elsewhere. Toda rabba, and thank you. אני מתכבד להזמין לפודיום את סגן הנשיא של הקרן הבינלאומית על שם ראול ולנברג, דוקטור יואב טננבאום. ראול ולנברג is one of the most tragic figures of the 20th century. In a sense, we can say that he managed to defeat fate only to be buried by it later. He overcame the perils of Nazism and saved the lives of thousands of Hungarian Jews during the Holocaust, and was subsequently forgotten in the Soviet Gulag. Raoul Wallenberg is a hero without a grave. The Holocaust is an exceptional event in human history. Although humanity has witnessed acts of murder and genocide, it has never been subjected to anything like the Holocaust. A systematic, rational, industrial plan, its objective was to eliminate completely an entire nation. Jewish culture, the cradle of Western civilization, ought to have disappeared alongside the people who had embraced it for thousands of years. This program of extermination, so meticulously implemented, was organized and directed by one of the most cultured nations the world had ever known. Now, in the context of this unique historical event, unique individuals emerged, challenging the whole machinery of Nazi Germany and its allies. They were prepared to risk their own livelihood, indeed their own lives, in order to save the lives of others. Now, these individuals represent a unique phenomenon within a unique historical event. To be sure, there were only a few. Had there been many of them, perhaps we would not be lamenting today the death of 6 million Jews. But thanks to these few, humanity has not lost the shadow of its dignity. Now let's be clear. Humanity owes its freedom to the Allied armies, but humanity owes its dignity to these exceptional individuals. Without them, the freedom we will have enjoyed would have been bereft of its spiritual essence. Now, these individuals were not compelled to do what they did. They did so out of their own free will. They risked their own lives in order to save the lives of others
out of choice. And this is, in a sense, what renders their actions a singular event in human history. Without arms, bereft of bullets, confronting the most powerful and cruel force in Europe, they chose to sacrifice themselves to save a human being. Ladies and gentlemen, these people had an alternative and they decided to eschew it. In a way, we can say that Wallenberg serves as the spokesman to these exceptional individuals. He is, so to speak, primus inter pares, first among equals. Not because his deeds were morally more potent, but rather on account of his being the best known of them all, and indeed due to his tragic fate and unknown whereabouts. He was barely in his 30s when he arrived in Budapest on the 9th of July 1944. He assumed his responsibility with amazing courage. Wallenberg confronted the whole machinery of Nazi Germany and its Hungarian allies. His only weapon was his diplomatic immunity, which, as you know, counted for little where Jews were involved. He deployed his imagination to outmaneuver his enemies. Wallenberg inspired all those around him to act without fear. You see, in a sense, Wallenberg had to appear and disappear from the scene with almost magical effect. And this is precisely what Wallenberg seemed to possess as far as Hungary's Jews were concerned. Magic. Wallenberg gave Hungary's Jews something they had not known before. Hope. Raoul Wallenberg set on his mission with single-minded determination. He alternately persuaded, cajoled, or threatened his interlocutors in order to prevent the unfolding plans of extermination. He endeavored to gain time when necessary and did so with intellectual dexterity. Now, this is, if you will, the tragedy, because his efforts were crowned with success. You know, he could have gone back to his native Sweden and lived a comfortable life again. But, alas, that was not to happen. Taken by Soviet troops on the 17th of January 1945, Raoul Wallenberg was to disappear, never to be seen again. His fate is a mystery to this day. Ladies and gentlemen, today we honor distinguished persons and institutions that have devoted their lives to study, research, and promote the memory of those exceptional individuals like Wallenberg who were willing to risk their own lives in order to save the lives of others. The people who are going to be awarded today with the Wallenberg Medal have contributed to enhancing our knowledge of the Holocaust, both in its tragic and heroic manifestations. To them all, we say today, thank you. נעבור עתה לטקס עצמו, ואני רוצה להציג ממש בכמה מילים את כל אחד מהחתנים וקלת הפרס. אם הייתי צריך לדבר ובאמת לפרט את פועלם, היינו יושבים שעות, וכפי שאתם יודעים, הזמן הוא רודן. אני אתחיל בפרופסור אמריטוס חיים אבני מהאוניברסיטה העברית. חיים אבני הוא פרופסור להיסטוריה יהודית בת זמננו באוניברסיטה העברית, ייסד ועמד בראש המחלקה לאמריקה הלטינית, ספרד ופורטוגל, במכון אברהם הרמן ליהדות בת זמננו. בין יתר תפקידיו החשובים הוא היה מנהל אקדמי של הארכיון הציוני המרכזי. פרופסור אבני כתב אין ספור מאמרים אקדמיים וספרים במגוון נושאים, כגון ספרד של פרנקו והיהודים, הקהילה היהודית בארגנטינה והיסטוריה השוואתית של היהודים באמריקה הלטינית, ארצות הברית וקנדה.
הוא הקדיש את עצמו למחקרי הצלה דרך ספרד ופורטוגל, ועד היום, עד עצם היום הזה, מחקריו החדשים עוסקים בנושא זה, דרך הסתכלות על ההיסטוריה היהודית וספרדית בזמן השואה, וכן מבצעי הצלה באמצעות יישובים חקלאיים באמריקה הלטינית בזמן השואה. מחקרו אודות תפקידו של משטר פרנקו בזמן השואה מהווה יסוד חיוני להבנת פרק חשוב זה וניפוץ מיתוסים שקריים שנבנו סביב פעילותו לכאורה של משטר פרנקו למען הצלת היהודים. בשל תרומתו הייחודית להבנת מפעל ההצלה, ועדת הפרסים מיוחדת מטעם הקרן הבינלאומית על שם ראול ולנברג מצא את פרופסור אבני ראוי לקבל את מדליית המאה על שם ראול ולנברג לשנת 2012. אני מזמין את פרופסור חיים אבני לקבל את המדליה, אני גם מזמין את כבוד שגריר ספרד מהקרדיאלה. הגברת דינה פורת היא פרופסור להיסטוריה יהודית באוניברסיטת תל אביב, המקום הנהדר שמארח אותנו היום, ובין תפקידיה הרבים והמגוונים היא שימשה כראש המחלקה להיסטוריה יהודית, בית הספר ללימודי יהדות על שם חיים רוזנברג, והמכון על שם סטפן רוט ללימודי אנטישמיות וגזענות. כיום היא עומדת בראש מרכז קנטור ליהדות אירופה בת זמננו, והיא משמשת כהיסטוריונית ראשית של יד ושם. אביה, ז"ל, משה פטרינסקי, יתרון, פרופסור פורת כתבה מספר רב של ספרים ומאמרים אקדמיים בנושא האנטישמיות והשואה. ביוגרפיה שקיבלה לאבא קובנר בהוצאת אוניברסיטת סטנפורד היוקרתית זכתה לפרס חשוב, ה-National Jewish Book Award. פרופסור פורת שימשה כמרצה אורחת באוניברסיטאות מובילות בעולם, כגון הרווארד וקולומביה, ובשנת 2004 היא הוכרה על ידי הפקולטה למדעי הרוח של המוסד שמארח אותנו היום, אוניברסיטת תל אביב, כמרצה הכי טובה. היא השתתפה במשלחות מטעם משרד החוץ לארבע ועידות או"ם, ושימשה כיועצת אקדמית לארגון בינלאומי חשוב. כוח המשימה לחינוך, מחקר והנצחה לשואה, מה שנקרא Task Force. פרופסור פורת עסקה רבות במחקר אודות המצילים, בדגש על ראול ולנברג, וגם החשמל מונסניור אנג'לו רונקלי, שבימים נודע כאפיפיור יוחנן ה-23, The Good Pope, אשר בשנות ה-40, כנציג אפוסטולי באיסטנבול, פעל ללא לאות למען הצלת יהדות אירופה. פרסומיה על אודות אנג'לו רונקלי נחשבים על ידי הקהילה האקדמית כאבני יסוד להבנת פועלו של האיש. במשך 25 שנה האחרונות, ובשנה הזאת לקרן ולנברג היה כבוד להצטרף למפעל המבורך הזה, פרופסור פורת מנהיגה ומקדמת מפעל מלגות על שם ראול ולנברג, יחד עם שגרירות שוודיה בישראל ואגודת הידידים השוודים של אוניברסיטת תל אביב. המלגה הזאת ניתנת לסטודנטים שלמדו היסטוריה של השואה והחוג להיסטוריה, או חקרו נושאי זכויות אדם בפקולטה למשפטים. כמו כן, היא השתתפה במספר רב של כנסים בכל העולם המוקדשים לראול ולנברג, ובמיוחד השנה שאנחנו מציינים את 100 שנה לוולנברג. על כל אלה, ועדת הפרסים של קרן ולנברג מצאה את פרופסור פורת ראויה לקבל בשנת המאה להולדתו של ראול ולנברג את מדליית על שמו. אני מזמין את פרופסור פורת לקבל את המדליה. אני מזמין שוב את שגרירה וגם את דוקטור יואקים. הייתי רוצה להזמין את פרופסור אבני,
שיישא כמה דברים ואחריה גם את פרופסור פורד ואחר כך אנחנו נמשיך. רבותיי ורבותיי, קהל נכבד, כבוד השגרירה של שוודיה, כבוד השגריר של ספרד, אני נרגש לקבל את הפרס הזה, ולמעשה כאשר אמרו לי שמישהו בחר בי לצורך קבלת הפרס, לפני שעניתי עברתי על ה-CV שלי כדי לראות מה בעצם יש שם שמן הראוי שאני אתן תשובה חיובית. אני מודה לנותנים ואני רוצה לומר כמה דברים אשר נוגעים באמת לנושא שקרן ויינברג עומדת ומבצעת אותו. הדבר הראשון הוא שנושא החינוך. קיים אחד להרחיב ולפתח את התודעה הציבורית בדבר דמותם ומעשיהם של חסידי אומות העולם. אין הדגשה זו באה למעט את החשיבות שיש לפיתוח ולהעמקת הידע על השואה עצמה. לאורך כל שלביה, החל מעליית היטלר לשלטון ב-30 בינואר 1933, בחודש הבא ימלאו 80 שנה לעידן הנאצי, לתחילתו של העידן הנאצי, שהסתיים בחודש מאי 45, ועד לסיום העידן הזה, עם תום המלחמה באירופה. מבלי למעט כהוא זה המשמעות של מחנות הריכוז והמוות, במנגנונים שהקימו אותם, והציבור הגרמני וכל האחרים שאחראים לקיומם מפעילותם, הכרח להעלות אל קדמת הבמה הציבורית והחינוכית במדינת ישראל ובמדינות אחרות את הנושא של חסידי אומות העולם. לצערי הרב, הוא עדיין לא שם בקדמת הבמה של התודעה הציבורית. עם חלוף השנים עמדו הרבה עדויות על לא יהודים שבשנות הרדיפה והרצח פעלו בניגוד לכל שכניהם וסייעו ליהודים. אולם השנים הרבות אינן יכולות להחליש, ובוודאי לא לבטל, את הדילמה העצובה שבה נמצא אדם הרואה את המתרחש סביבו, צלם האלוהים שבו כאדם מזדעזע. ויש בידו לעשות משהו למען הנרדפים, אבל הוא יודע שבעשותו זאת הוא עצמו ולרוב בני משפחתו עשויים להפוך לקורבנות. הבעיה העמוקה הזאת שבפניה עמדו כל בני האדם שצלם אלוהים פעם ופעל בקרבם, היא הנושא העיקרי שחסידי אומות העולם מעמידים בפניהם. במעשיהם, הם הכריעו לטובת צלם האלוהים, ניתן להחליף שתי מילים האלה בצלם צלם האדם, במושג אנושי או בכל מושג אחר. הבעיה תישאר במקומה, ואולי אפילו תעמיק. מצד אחד, התגובה האינסטינקטיבית שלא להתערב, not the matters, לשמור על עצמך, להתרחק מהסכנה שלא אתה אשם בה. מהצד האחר, הערכים של אנושיות, מוסריות, דתיות, איזה מהם יכריעו את הקלף. עמדת הבעיה על ידי הדגמתה מתוך האוצר הגדול של מידע על חסידי אומות העולם, היא זו שצריכה להיות מובאת אל קדמת הבמה של החינוך והתודעה של לימודי השואה. היא איננה ממעטת את השואה, היא מעצימה אותה. היא הופכת הנושא לנושא חינוכי וקיומי של כאן ועכשיו. מן ההכרח והראוי שגורמים ציבוריים ייקחו על עצמם את המשימה להכין חומר חינוכי, לפרסמו, להכשיר מחנכים בדרכים של שימושו. כבעיה שעומדת בפני היחיד, שעמדה בפני אותם היחידים בימים האלה. זו איננה פעולת הנצחה בלבד, שכל מוקירי זכרו של שושה ולנברג עומדים ועומדים בזירה, אלא זו הפיכה של ראול ולנברג למדריך ומתווה התנהגות, תוצאה של הגורמים הדומים לו במידות אחרות, בתקופות אחרות, לאורך אותן השנים האפלות. חסידי אומות העולם היו מיעוט חסר השפעה על סביבתם. החינוך לאורם עשו להופכם לגורם משפיע על חוגים רבים בכל חברה. הדבר השני מכוון אלינו קצת, החוקרים. הוא קשור בזהירות הרבה המחקרית
הדרושה כדי שלא לטעות בזיהוי חסידי אומות העולם. החשש הגדול הוא שתמונת הערכה למי שלא רק אינם ראויים לה, אלא אולי לפעמים היו אפילו שותפים לעודפים. כבודם של חסידי אומות העולם המוכרים ככאלה מחייב זהירות זו, והפיכתם לנושא בולט בפעילות החינוכית הקשורה בשואה מדגישה עוד יותר את ההכרח בזהירות זו. דוגמה לסכנה הזו אני רוצה להביא מספרד של פרנקו. אולי הייתה הראשונה שדרשה הכרה כזו כאשר הסתיימה המלחמה, היה שר החוץ של ספרד, חוסה פליס לקליקה. הוא היה שגריר ספרד בצרפת של המושב פטן עד לשחרור צרפת. באוגוסט 1944, עם פטירתו של שר החוץ חורדן, בחר בו פרנקו כשר החוץ, וזאת משיקולים שלא זה המקום להתעכב על זה. בניצוחו של לקליקה החל מסע תעמולה שהציג את ספרד ואת פרנקו כמגן ומציל של יהודים ובעיקר של יהודים ספרדים. מסע התעמולה הזה בניצוחו של לקליקה הצליח. הטענה שלו הייתה פשוטה. חודיוס ספרדיאס הם אלה אשר ניצלו, או ספרדיטס, כפי שמוכרל לקרוא ליהודים הספרדים וספרדית. האמת הייתה שפה היה טשטוש מתוחכם בין יהודים ספרדים לבין 4,000 יהודים בכל שטחי הכיבוש שהגרמנים הכירו בהם כסודיטוס אספדולס, כבני חסות או כבני הגנה ספרדים, והיו מוכנים לאפשר את הצלתם. גרמניה הציעה וחזרה והציעה שספרד תפנה אותם בשטחי הכיבוש ותקלוט אותם אצלם, רפטריאלוס. ופרנקו סירב, היסס, ולבסוף הייתי רק לחלק קטן מביניהם להגיע לספרד, אך זאת בתנאי שארגון הג'וינט יפנה אותם מיד לאחר הגיעם ויעביר אותם למקום אחר. לקליקה עצמו היה אנטישמי מומחק. ב-29 בספטמבר 1942, חודש וחצי אחרי המצור על ידי פריז ושולחן מאושוויץ, וחודש אחרי שהחל גירוש היהודים גם מצרפת של וישי, מאורעות שבתור שגריר הוא ידע עליהם במפורט, הוא מצא לנכון להתריע על כך שיהודים מנסים לחצות את הגבול ולברוח לספרד. ובמקרה בכך הוא כתב לשר החוץ במדריד, הנושא: מעבר חשאי בגבול ספרד, הסכנה היהודית. פסו קלנדסטינו והפרונטרה אספניולה, אל פלימו חודינו. ובמכתב הזה הוא מפרט שהיהודים בתחכומם הרב, לא צריך רבים מהם כדי שהם ישפיעו, ולכן הם מסוכנים גם כשמספרם איננו גדול. בתחכומם הם מנסים לעשות דבר נורא, והוא לבטל את הפעולה המבורכת של המלכים הקתולים אשר שחררה את ספרד מנוכחותם של היהודים, אשר כיום, כך דבריו, כל כך רבים מנסים לחקות את הפעולה הזאת בין בדיוק ובין באופן חוקי. הצורך להחמיר בביקורת הזאת מחייב אותנו. אנחנו לא מוכרחים לדבר אך ורק על הקטגוריה של חסידי אומות העולם. מותר בהכרח גם לציין את פועלם של אנשים שלא זכו לפי הקריטריונים של יד ושם בקטגוריה הזאת, מבלי לטשטש הבדלים כמובן, אבל תוך ציון. אולם הפעולה החינוכית המתבקשת היא עדיין עומדת לפנינו, ונדמה לי שזאת ההזדמנות וזאת השעה כדי שהאוצר הגדול של ידע שכבר יש לנו על חסידי אומות העולם אכן יגיע לידיעת המחנכים והחניכים. הכל חינוך, רבותיי, אם אנחנו מדברים לא על העבר אלא על העתיד. תודה רבה. אני אזמין את עמיתתו פרופסור דינה פולט לסכם. תודה לכל מי שבא, תודה למארגנים, לקרים מראול ולנברג הבינלאומית, ודן
ברוך טננבאום שהגיע, לא ידענו שהוא מגיע, והגיע במיוחד, וכל הכבוד לו. לשגרירה אלינור, אנחנו כבר ביחסי שם פרטי, אחרי הרבה אירועי ולנברג, ואחרי שנת ולנברג אינטנסיבית. לשגרירים האחרים שהגיעו, לכל הקהל הנכבד, אני רואה כאן תלמידים, חברים, חברים לעבודה, ולעמיתיי מקבלי המדליה היום ולמשפחתי היקרה. כבוד גדול, אין ספק, להיחשב זכאי למדליית ולנברג המוענקת השנה, בשנת המאה להולדתו של אדם גדול זה. כבוד גדול וגם התחייבות כבדה. כי הענקת המדליה מחייבת למעשים העולמים את האישיות, את פועלה ואת הערכים שהיא מייצגת. בארץ, בציבור היהודי ובעולם כולו, וכולנו מצווים על המעשים האלה. אוניברסיטת תל אביב, השגרירה הציינה זאת, עמדה עד כה בכבוד במשימה. וכבר 25 שנה, זו תהיה, ינואר זה, תהיה הפעם ה-26, ולא נוותר עליה. במשך 25 שנה העניקה את מלגת ולנברג, שיזמה ומימנה אגודת ידידי האוניברסיטה בשוודיה, יחד עם שגרירות שוודיה בישראל, נדמה לי שדני ציין את זה, לסטודנטים שלומדים היסטוריה של השואה במסגרת החוגים להיסטוריה, היסטוריה של ישראל, או התמחו בנושא זכויות האדם בפקולטה למשפטים. שנה אלה ושנה אלה, ואני רוצה להודות כאן לפרופסור רענן ריין, שלא יכול היה לבוא, יש לו אורחים מספרד היום בדיוק, והוא עמיתי לוועדה, אנחנו משמשים בוועדה הרבה שנים. ואין לנו ספק, לפרופסור רענן ולי, שלו היה ולנברג זוכה לפגוש אותם, והם היו כמובן קודם כל זוכים לפגוש אותו, הוא היה מרוצה מאוד מן המפעל וממסירותם של סטודנטים לנושאים שבחרו, אולי אפילו רואה בהם את ממשיכי דרכו. בכל שנה בטקס חלוקת המלגות, ובכל אחד מן הכנסים והאירועים הנערכים לזכרו בארץ ובעולם, ובפרט השנה, חוזרת ועולה שאלה שאין עליה תשובה מלאה, והיא, מה גרם לראול ולנברג לפעול כפי שפעל? כמובן שמתלווה אליה השאלה המתמדת, מה היינו עושים לו היינו במקומו? הייתי רוצה לבחון בקצרה, לא מבעל בקצרה, את נסיבות פעילותו ואת רקע הזמן והמקום, ולשאול מה משקלה של האישיות הייחודית בתוך הנסיבות האלה. ראשית, ולנברג הצעיר בילה חצי שנה בחיפה, ראיתם את זה בסרט, בקיץ 1936, במסגרת ניסיונותיה של משפחתו להפוך אותו למומחה לסחר ימי בינלאומי, וזה לאחר שלמד גם אדריכלות בארצות הברית, וזה לא מצא חן בעיניו, וכנראה גם סחר הבינלאומי, לא מי יודע מה מצא חן בעיניו. בחיפה הוא התגורר בפנסיון צנוע, שבו קיבלו יהודים שברחו מגרמניה ארצה, אחרי עליית היטלר לשלטון, ארוחה חמה כל יום. ומפיהם הוא למד לדעת מהו השלטון הנאצי וכיצד התנכל ליהודים. היו כבר אז כ-30,000 יהודים מגרמניה בארץ, 10,000 מהם באזור הצפון, אתם יודעים, נהריה, חיפה, שבי ציון. שם הייתה תחילת היכרותו עם הנושא. שנית, ערב המלחמה ובשנותיה הראשונות, שוודיה סירבה לקבל פליטים, ויהודים בכללם. ואולם, וזה עניין לסמינר נפרד. חיים אבני ידידי אמר שצריך לדייק ולומר גם טוב וגם רע. ואולם, מ-1943, כאשר גלגל המלחמה נטע לצד בעלות הברית, וכאשר לחצו עליה, על שוודיה, שכנותיה, היא החלה לקלוט עשרות אלפי פליטים ובורחים. מנורווגיה, פינלנד, אסטוניה, לטביה, פולין, ובכללם גם 7,000 יהודי דנמרק הידועים, אתם זוכרים שהמחתרת דנית והדיילים העבירו לשוודיה. שוודיה הודיעה ברדיו שתקלוט אותם, כלומר לא כמעשה נסתר, אלא הודיעה ברדיו, והגרמנים שמעו ללא ספק, שתקלוט אותם. שיירות שנקראו בשם האוטובוסים הלבנים,
שהביאו ניצולים לשוודיה, והיה בהם, וטיפלה בהם באמת באופן יוצא מן הכלל, בהשקעה. ואי אפשר לומר שהיה אז איזה שפע בשוודיה, הייתה אפילו הצעה שעלתה בממשלה לקצץ, לעשות את הצנע, הצנע היה במילא בזמן המלחמה, לקצץ במנות המזון של השוודים עבור פליטים, כי הגיעו כבר, כאמור, עשרות אלפי פליטים, ולקראת סוף המלחמה הגיע גל חדש. טוב, לא קיצצו את מנות המזון, אבל זה היה באמת מעל ומעבר, ככתוב בצלה שלי. זה אומנם נעשה אחרי ולנברג, ואני אומרת, אותה אווירה הייתה לפני שהוא יצא למסיבתו. הוא הגיע לבודפסט ביולי 44, בדיוק שנפסקו השילוחים בהונגריה לאושוויץ. הם נפסקו לאחר שילוחם של 430 אלף יהודים, ולאחר התערבות של מלך שוודיה גוסטב קארל החמישי, נשיא הצלב האדום הבינלאומי בשוויץ, הנשיא רוזוולט והאפיפיור, ולאחר הפצצה של האמריקאים על תחנת הרכבת המרכזית בבודפסט, שוודאי הייתה יותר משכנעת מדרישות מימוניות. כלומר, הפסקת השילוחים לא הייתה קשורה בוולנברג. הוא הגיע אחריהם, אבל היה ברור שמבחינת אייכמן, שהיה שם ממרץ 44 בבודפסט, הפסקה היא זמנית, והוא מחכה לשעת כושר להמשיך. כאשר וולנברג הגיע, הוא גם לא היה הדיפלומט האישי, הוא האישיות היחידה בשטח. מבחינת ההכנות לקראת האפשרות שאיום הגירוש ירחף גם מעל לראשם של כ-230 אלף יהודים שנשארו בבודפסט, וגם את זה ראינו. כבר לפני בואו פעלה נציבות שוודית שהחלה להנפיק תעודות מטעם שוודיה למאות יהודים שהיה להם קשר משפחתי או עסקי או אחר בשוודיה. פעל גם קארל לוץ, גיבור בפני עצמו, דיברת על גיבורים משכחים, היה נציג שוויץ והונגריה שהנפיק אלפי תעודות והקים בתים שדגל שוויץ התנוסס עליהם, בתי חסות שיהודים התגוררו בהם, והדגל והתעודות הגנו עליהם. מאוחר יותר, כאשר החלו הסובייטים להפציץ את העיר, הוא סרב לחזור לשוויץ, ויחד עם אשתו הוא שהה שלושה חודשים במרתפי בתי החסות עם היהודים. היה גם נציג הצלב הבינלאומי וגם שגריר האפיפיור, אנונציו, אנג'לו, רוטה, שפעל בתקיפות לעורר את האפיפיור סוף סוף, והיה שותף בחנוכת תעודות מזויפות שאותם הוא קיבל מאיסטנבול מנציג האפיפיור שם, רונקלי, אנג'לו, ג'וזפה רונקלי, שדני הזכיר, תודה על המחמאות על המחקר, אחר כך האפיפיור יוחנן 23. הוא קיבל אותם בתורו, מנציגי משלחת ההצלה של היישוב באיסטנבול. כלומר, הלכה שרשרת מקושטא להונגריה, ובהונגריה חולקו התעודות על ידי כמה וכמה, גם מקונסול אל סלבדור, וגם פקיד גבוה בשגרירות ספרד. ואין לשכוח תנועות הנוער הציוניות, שעבדו שם בחירוף נפש, בטיפול באלפי אנשים בבתי החסות, בהעברת מזון, תרופות, תעודות נוספות. כלומר, לפני שהוא הגיע, וולנברג, הייתה רשת של דיפלומטים שזועזעו ממראייניהם, מן הברוטליות של היחס הגרמני וההונגרי, ומן השילוחים, פעלו כמיטב יכולתם לייצור גטו בינלאומי. וולנברג לא הגיע לתוך העשייה הזאת ראשון, אבל הוא נתן לדחיפה בכוח אישיותו ומרצו. האדריכלות לא התאימה לו, גם הסחר הימי הבינלאומי, לא סיפק את הלהט שלו, היה בו איזה להט. הוא הטיל את כולו לתוך המערכה להצלת חיי אדם. באוקטובר 44, כמה חודשים אחרי שהוא הגיע, השתלטה מפלגת צלב החץ הפשיסטית על הונגריה, ואייכמן מצא את שעת הכושר להתחיל מצעדי המוות לבודפסט לגבול אוסטריה. וולנברג נעשה הרוח החיה, לא נח לרגע. הוא וקארל לוץ, אתם זוכרים? נציג שוויץ בהונגריה, רדפו במכוניותיהם אחרי שיירות הצועדים ברגל, בקור נורא. זה היה נובמבר ודצמבר. באוקטובר עלתה המפלגה לשלטון, בקור נורא של נובמבר ודצמבר. הם רדפו אחרי הצועדים להוציא מתוך השיירות את מי שיכלו לספק לו עדיין תעודה, תירוץ כלשהו, לא תעודה ממשית, תוך סיכון חיים.
ולנברג גם הגיע לגדות הדנובה. שם ירו ביהודים וגופותיהם צמחו למים. ואפשר לומר שהוא הציב משם אנשים פיזית, כלומר הוא תפס אנשים פיזית כשהוא מושך אותם לתוך מכוניתו, ואין שום ספק שזה לא היה קלון בתפקידו. בשלב האחרון, כשעמדו הגרמנים לפוצץ את שני הגטאות, הבינלאומי וזה שהקימו הגרמנים, על 100,000 יושביהם, היה ולנברג בין הגורמים המרכזיים שמנעו זאת. הוא התעקש במזג אוויר פשוט נורא למצוא את הגנרל הגרמני הממונה ולשכנע אותו שזה הרגע האחרון, שהסובייטים כבר בפתח, ושהוא יכול להציל את עצמו מגורל וממשפט של פושעי המלחמה אם יבטל את פיצוץ הגטו, וכך היה. מדוע מצליחה כל כך שנת ולנברג? וכנסים בכל העולם נערכים במלאת 100 שנה. נכון, מפני ששגרירויות שוודיה, הונגריה וישראל בכל ארץ, והיו השנה איזה 20-30 כנסים מהודו ועד כוש, אי אפשר להאמין. נכון, הם עשו עבודה גדולה, אבל נדמה לי שזה לא מספיק מבחינת ההסבר מדוע שנת ולנברג הצליחה ככה השנה, והיא בוודאי תיתן דחיפה להמשך פעולת המכריחים. אולי השאלה שצריך להעמיד היא, האם יש יותר צורך לאחרונה בדמות של גיבור כזה? יכול להיות שכן, כי אנחנו חיים בדור של תרבות השמה דגש על הפרט ועל זכויותיו ועל הקבוצה החריגה וזכויותיה, על המימוש העצמי, אם נגיד בשקט בסוגריים גם על אגואיזם ואינדיבידואליזם שחורגים מכל גבול, לא על ההקרבה למען הכלל שהייתה לב התרבות והעשייה הפוליטית והאידיאולוגית בדורות קודמים. ולנברג היה אדם שהשליך את חייו הצעירים מנגד, ויכלו להיות לוחמים נפלאים. הוא עשה זאת למען אנשים שלא הכיר כלל, ולא היה חייב להם שום דבר, למען עקרונות אנושיים שלא התפשר עלינו. והוא שילם על כך ביוקר נורא. שוב, תודה לך. ואני מזמין אתכם להתענג משירתה של זמרת שמזמן הפכה לסמל, היא אייקון תרבותי בישראל, הגברת שולי נתן, בבקשה. שלום לכולם, Good afternoon. מאיש קדוש בשם פרנסיס מאסיסי, לאיש שבעיניי קדוש, ראול ולנברג. From words from the Saint Francis of Assisi, to whom I consider a modern saint, Raoul Wallenberg. Please, Almighty God, make me a vessel for your peace. In a place of hatred, let me bring love. In a place of darkness, let me bring light. אנא אלי, עשה אותי כלי לשליחותך. במקום שבו חושך פה
Samankoma, oh yeah, for the
חברים, הטקס הזה קצת מאחורי לוח הזמנים, לעבור קודם לעיר אילת, באמצעות כאמור ראש העיר מר מאיר הלוי ומר ג'קי פריגל. יחד עם כלת וחתני הפרס הנכבדים, ועדת הפרסים של קרן ולנברג החליטה להעניק את המדליה הנושאת את שמו של הגיבור השוודי לעיר אילת דווקא, באמצעות שניים מבניה הבולטים. ההחלטה התקבלה נוכח תרומתה הייחודית של העיר אילת להנגשת לימודי השואה, ובמיוחד מורשתו של ראול ולנברג לכלל תושבי העיר. אחת הדוגמאות, מיני רבות, היא יד במדבר, מכון שנוסד ב-2001, כמרכז להנצחה ולימודי השואה, ובתר הזה נמצא גם פסלון של ראול ולנברג, אשר נתרם בזמנו על ידי ראש העיר דאז. מר ג'קי פריגל, שנולד אף הוא בהולנד, כמו מקס בלומברג, שעוד מעט אני אציג אותו, הוא ניצול שואה שעלה לארץ ב-48 יחד עם אחיו, ולחם את מלחמת העצמאות. לימים מר פריגל התמנה כקונסול של שוודיה, הוא שימש בתפקיד הזה כ-35 שנה. הוא גם היה קונסול של הולנד, גרמניה, דנמרק ונורווגיה. מר פריגל ייסד יחד עם אחרים את יד במדבר וכן את ממשל מועדון לניצולי שואה, שם הוא פעיל עדיין בתמיכת ראש העיר. הוא קיבל עיטורים רבים כמו ה-Royal Order of the Northern Star of Sweden ואותות דומות מגרמניה, דנמרק והולנד. כמו כן, אזרח כבוד של העיר אילת. מר הלוי ומר פריגל עשו רבות למען הנחלת מורשתו של ראול ולנברג לתושבי העיר אילת, ועל כן הם ראויים לקבלת המדליה הנושאת את שמו בשם עירם, אילת ותושביה. אני מזמין לבמה את כבוד ראש העיר מר מאיר הלוי, את מר ג'קי פריגל ואת כבוד השגרירה. Saved by the courageous stand of many people, nowhere in my life did I meet and Raoul Ballenberg. In the whole history of the resistance of the Low Countries, there was when we opened the Yad Bamidbar, the Holocaust Study and Memorial Center in Eilat, now a dozen years ago, we received as a gift a bust of Raoul Ballenberg made by the sculptor Horn. Raoul Ballenberg has been the central figure of our teaching to hundreds and hundreds of pupils and soldiers. Receiving today the 2012 Raoul Ballenberg Centennial Medal, I do this in the name of all those who heard for me the unbelievable story of the hero Raoul Ballenberg, but also in the name of the members of Mannschaft, the Holocaust Survivors Club in Eilat, of which I have the honor to be their chairman, part of them survivors from Hungary. Some of them have been saved by Raoul Ballenberg. I would like to thank the Awards Committee, as well as the board of the International Raoul Ballenberg Foundation, for the honor bestowed on our city Eilat, as well on the mayor and myself. Believe you me, I stand here with tears in my eyes. Thank you. כבוד ראש העיר, ככה מעריך בשביל כניסה לאילת, לשולחן הבאים. ערב טוב, מכובדיי כולם, גברתי השגרירה, חבריי הזוכים, ראש עיריית אילת לשעבר, בני כץ, ידידי ראי ג'קי פריגל ורעייתו בטי, המשנה למנכ"ל העירייה דוקטור אורי גניאל, אני רוצה להגיד לכם ש... בחייו של ראש עיר יש לא מעט
אבל אודה בנו יבוש שהיו שני רגעים חשובים ושני אירועים חשובים בחיי. האחד כאשר העיר אלעד זכתה בפרס החינוך לפני כמה חודשים, והשני כשהתבשרנו שאנחנו זוכים בפרס הכל כך חשוב הזה. מבחינתי הפרס הזה מעגן את כל אותם ערכים חשובים שעליהם אנחנו עובדים. דיברנו פה על ערך החינוך, ואני רוצה להגיד לכם שבדיוק לשם אנחנו מכוונים. אני חושב שבפרס הזה יש גם את ערך החינוך, גם את היכולת להעריך נתינה, גם את המורשת היהודית, וכל כך הרבה ערכים גלומים, ארוזים, באמירה של הפרס. ועל כך אני נמצא פה בהתרגשות גדולה. העיר אילת מדי שנה, בהנחיה שלי, מוציאה מאות מתלמידיה למסע לפולין. מוציאה מאות מתלמידיה על מנת שיחוו את החוויה, שילמדו כיצד עבדה המכונה הנאצית, ובעיקר שיזכרו ויזכירו לבאים אחריהם את אשר קרה לנו, בדגש, ואני אומר את זה בצורה ברורה, בדגש על אותם אנשים שסייעו לעם היהודי, ולא רק לעם היהודי, לצאת מהתופת האיומה הזו. אנחנו בתמיכה, בהובלה, בנחישות. המפעל שג'קי מוביל כבר 12 שנים, יד במדבר, לא, ולא רק זאת, ג'קי מלווה את התהליך של המורשת כל יום, כל היום, בכל זמן. ועל כך אני רוצה פה מעל הבמה הזו להגיד לך, ג'קי, בשם כל אלפי התלמידים, אוהבים אותך. אתה איש יקר לנו, אני חושב שהנחלת פה את המורשת הזו בצורה הטובה ביותר. לאחרונה, וקרה בגלל הלחישות של אנשים כמו ג'קי, הגיע לאילת פסל ממקסיקו בשם חוסה סקר, והחליט שהוא תורם לעיר אילת פסל שמזכיר את השואה. הפסל ממוקם בבניין הספרייה, ולא בכדי הוא ממוקם בבניין הספרייה, כי גם שם נמצאת חלק מאותה אמירה שלנו לזכור את אשר עולה לנו הצורר הנאצי, ועל כך אנחנו גם עומדים מפה לחוזה סקר. ובסך הכל, אני חושב שבאירוע הזה יש משום אמירת תודה גדולה בשם כולנו, לך יקירי, לך ג'קי. תודה רבה לכם. עכשיו, אחרון אחרון חביב, או כמו שאומרים באנגלית, last but not least, אני גאה מאוד להציג את מר מקס גרומברג. מקס גרומברג נולד בהולנד, התגורר בקנדה, עד שעלה ארצה התיישב בה. מקס הקדיש את חייו למטרה אחת, לנסות ולהציל את ראול ולנברג, שנפל קורבן לשרירות הלב של המשטר הסובייטי תחת הנהגתו של הרודן יוסף סטלין. בעבודה עקבית ומאומצת הוא העלה את נושא ולנברג על סדר היום העולמי. הוא ארגן דיונים מיוחדים בכנסת ישראל, יזם מה שנקרא קריאה צהובה של האינטרפול המתייחס לוולנברג כנעדר, ארגן קמפיינים רב-לאומיים כגון Missing in Action Appeal יחד עם ממשלות ישראל שוודיה, נפגש עם ראשי מדינות אינספור פעמים ואישים חשובים לצורך העלאת הנושא על ראש סדר היום הבינלאומי. הוא גם דחף את חוק האזרחות הכבוד של ולנברג במדינת ישראל. בשם מפעל חייו המוקדש לראול ולנברג, ועדת הפרסים של קרן שנושאת את שמו מצא אותו ראוי לקבלת המדליה של ראול ולנברג. אני מזמין את מר מקס גרומברג ואת כבוד השגרירה שוב אלינור אמרשול להגיש לו, להעניק לו את המדליה על שם ולנברג. Members of the Diplomatic Corps, Mr.
grateful to Mr. Barak Tenenbaum, the founder of the International Wallenberg Foundation, its chairman, Mr. Arikin, and its Israeli chairman, Mr. Reiner, to bestow me with the Raoul Wallenberg Centennial Award. This is a great honor, but also, like Professor Porat was saying, it's a great responsibility. Some of you know that I have been involved in the search for Raoul Wallenberg since 1985. Therefore, I feel it's appropriate that I have to thank only a few of the following individuals who have made it possible that I reach this day in the search for Raoul Wallenberg. The late Per Enger, co-worker of Raoul Wallenberg in Budapest, who has been my mentor for over 20 years. Sadly, he died a few years ago. Mrs. von Dadel, the sister-in-law of Raoul Wallenberg, her two daughters, Louise and Marie, and my fellow colleague, activist and researcher, Mrs. Susanne Berger from Germany. But I also like to thank a few of those closer to home. Your ambassador, I would like to thank you. I have asked you sometimes on very short notice. I remember sometimes less than 48 hours when I was reading in a newspaper that there is a Swedish visiting dignitary in Israel, and then I asked, can I please meet with this person? The last such person to be in Israel was the Speaker of the Swedish Parliament, Mr. Westenberg, and I truly appreciated that you facilitated this meeting. It really was very, very special to me. Also, Councillor Quick, I have to thank you. I've really bothered you many, many times with sending letters, and not only asking to send these letters onwards to Sweden, but I just wanted to make sure that they had also arrived there, so therefore I asked a confirmation. You always did so. Thank you for that. But I also would like to thank Monica Grafström. She could not be here due to the amount of work for the ambassador at the office. But Monica has been the personal assistant for the ambassadors since we arrived in 1990. And many of you will remember, in the 90s we didn't have email. So if you wanted to reach an ambassador, you could not send a personal email, you had to do it via the personal assistant. I really want to tell you, from the bottom of my heart, Monica has always taken any requests to the ambassador and make sure that an answer got back. Now, this relationship is for over 20 years now, so you can only imagine how well I know her and how much I appreciate the fact that she was always there to do whatever she could do in a very limited way, within the boundaries of her job description, I also want to say that, in order to make sure that any little message would reach the ambassador. I also would like to thank our children and daughters-in-laws for their support, and a special thank you goes to my dear wife Yvonne, who is really the power behind the scenes for finding justice in the Wallenberg case. For many years, the Swedish police was trying to find new leads in the case of Wallenberg. And please allow me to be short, otherwise you will be sitting here for the next few hours. So I jump over time. For your information, Interpol has a humanitarian search mechanism for missing people called the Interpol Yellow Notice. And I will explain to you what a yellow notice is. It's basically a poster with a picture of the missing person, and it says something like this:
any person who has information about this missing person, please report it to your local police station. It's a tremendous, useful search mechanism for missing people, and it circulated to all over 150 member states around the world, including Russia. By circulating this yellow Interpol yellow notice, there is a possibility to perhaps find somewhere around the globe witnesses with factual information on the whereabouts of Raoul Wallenberg. The urgency of this search cannot be overstated, since the witnesses we are attempting to find are most likely in their 80s or 90s, and their life expectancies are obviously limited. On the 29th of November 2012, only a few weeks ago, I did receive a letter from the Swedish Ministry of Foreign Affairs. And I like to quote, "Concerning your suggestion that the Swedish government request Interpol to issue a yellow notice in addition to the response communicated to you in the letter dated 12th July 2011, and further clarifications provided by our embassy in Tel Aviv, please be informed that Interpol cannot undertake any intervention or activity of a political character. Therefore, referring the matter to Interpol would imply that the issue is non-political in nature, which could legitimize the opinion that Raoul Wallenberg's fate should no longer be part of the bilateral political agenda between Russia and Sweden." Close quote. Now I want to give you another quote. In his letter of August, the 8th of August 2011, only about a year and a little bit more ago, Mr. Noble, Secretary General of Interpol, wrote to me, quote, "Should the Swedish government change its position, we shall of course publish a yellow notice and do everything in our power to locate the missing person," obvious meaning Raoul Wallenberg. From my personal point of view, based on humanitarian grounds, working with the Swedish police and Interpol has great advantages. Namely, since Russia is a member of Interpol, circulating the Interpol yellow notice in Russia can lead to new information on the case, as well the Interpol yellow notice circulating around would also reach other Russians who have emigrated. Together, keeping in mind that the International Raoul Wallenberg Foundation has made available a financial reward of $500,000 for factual scientific information, can be a tremendous effort now to still get new information on the case. For the Swedish police, knowing of this huge amount of money, the $500,000 award, is a tremendous incentive in working together through Interpol with their counterparts in Russia in order to find new information about the case, as well
this could lead to a police investigation in Russia, which we very much encourage in order to get further to the truth. In summary, the Swedish government is not willing to issue an Interpol yellow notice for our hero Raoul Walker. Interpol offers to issue an Interpol yellow notice if Sweden changes its mind, which is the quote from Mr. Nobel, the Secretary General of Interpol. Therefore, may I respectfully request to you, Ambassador Hammarskjöld, that you convey to your government a two-way approach. One, the existing political dialogue on the case between Sweden and Russia. The second one, as an introduction, keeping in mind that in a few days it is International Human Rights Day, and keeping in mind that Raoul Wallenberg is one of the greatest human rights heroes of all times, and keeping in mind that Raoul Wallenberg is under the protection of the International Charter of Human Rights, which most likely overrules Swedish law. Therefore, Mrs. Ambassador, please ask your government to immediately initiate a Swedish human rights dialogue and issuing the Interpol yellow notice also immediately. Please, Swedish government, don't do it for me. Do it for Raoul. After 65 years missing, do it fast. Each day counts. תודה רבה, מקס. אנחנו נחתום את הערב המרגש הזה עם שיר נוסף, את שולי, ואני מניח שאתם מנחשים איזה שיר זה יהיה, ואני חושב שזה יהיה מאוד הולם בשביל לחתום באמת את הערב הזה. תודה רבה לכם. Yerushalayim shel Zahav, and the last verse says, and when I come today to praise you and crown you with a song, I am the least of your poets and the last of your sons, because your name burns on my lips like a seraphim kiss if I forget thee, O Jerusalem. Yeah.
השיר.